יש היום 1,500 רכבים פרטיים ש... מוזנקים לכל אירוע חירום ברחבי הארץ עם ציוד רפואי, זה רכבים כאלה עם ציוד רפואי מלא כמו של האמבולנס, אבל יש לנו גם את יחידת העילית של איחוד הצלה שזה יחידת האופנועים. והיום אנחנו מתרגשים שיש לנו עוד אופנוע, והאופנוע הזה הולך להעיר מלא אדומים, והסיבה שיש לנו את האופנוע הזה זה עוד יותר מרגש. זה היה בדיוק בערב פורים, הילדים יצאו ממסיבת פורים של בית ספר, ירדו עם אחד הרכבים למישור אדומים לתחנת הדלק כדי לתדלק, יצאו מהאוטו, עמדו בצד, ואז אחד הילדים נכנס לאחד הרכבים שהיו מונעים ללא רשות והתחיל להשתולל עם האוטו ברחבה של תחנת הדלק. הוא נכנס ויצא עם הרכב, עשה מה שאנחנו קוראים חרקות, הרים אנברקס, האוטו הסתובב, ניסה להרשים את החברים שלו, ובפעם האחרונה הוא הרשים אותם כנראה יותר מדי, הוא פגע בארבע ילדים שעמדו בצד עם הרכב, עם הצד האחורי של הרכב, ועיף אותם, אבל ברוך השם הם יושבים איתנו כאן, ואנחנו מודים לאלוהים, מודים לכם, מודים שוב לאמיל ולאורלי. כמובן שהייעוד והמטרה של הרכבים והאופנועים הללו היא שכשלא יקרה ושלא נצטרך, ואם חס ושלום יצטרכו שלא נצטרך, המטרה היא להציל, לרפות, כיוון שחייו של האדם כל שנייה, כל רגע הם למעשה חיים. לא סתם ישנה הלכה שפיקוח נפש דוחה שבת, פיקוח נפש דוחה יום הכיפורים, כל רגע ורגע חשוב יותר להצלת חיים, ועל כן צריך תמיד להזדרז, אם זה להביא את היולדת לבית החולים, ואם זה להגיע אל הפצוע ולרפותו. חס וחלילה, בועז לא נמצא פה, הוא נסע לחוץ לארץ או משהו, חסר לנו. איחוד הצלה, אופנוע אחד זה מצוין, אבל אחד זה לא מספיק. אז אני מאוד מקווה שיהיה עוד כמה כאלה תביאו למלא אדומים, כי אנחנו עיר אחרי קו הירוק, ולא כל כך רוצים לתרום פה, אבל אתם עושים עבודה נפלאה. הצלת חיים זה משהו שנוגע לכולנו, אין פה סקטורים, ואין פה צבעים, ואין פה שפות, זה נוגע לכל עם ישראל, זה נוגע לכולנו פה. ממלא אדומים אמרת שזה מעבר לקו הירוק. אני לא חושב שאצלנו יש קו ירוק או קו אדום, אנחנו בכל מקום. איחוד הצלה באמת קבע לעצמו להיות לא פוליטיים ולהיות בכל מקום שאפשר להציל חיים. כל המציל נפש אחת מישראל כאילו הציל עולם מלא. אז באמת אני שמח שבעקבות דווקא מה שקרה לנו, שזה דבר רע, שהצלחנו להעלות אותו לדבר טוב בזכות אמיל בעיקר ואורלי. נתרם כאות תודה לבורא עולם על הנס שעשה עם ילדינו, עומר בן אליהו, מיכאל שוקרון, יוסי צמח, ניצן ושולם, שהשם ישמור עליהם ושיבנו בית נאמן בישראל. Looking for adventure and what